ויקחבו ימי דוד למות, ויצב את שלמה בנו למור, אנוכי הולך בדרך כל הארץ, וחזקת והיית לאיש, ושמרת את משמרת אדוני אלוהיך, ללכת בדרכיו, לשמור חוקותיו, מצוותיו, ומשפטיו ועדבותיו, ככתוב בתורת משה, למען תשכיל את כל אשר תעשה, ואת כל אשר תפנה שם, למען יקים אדוני את דברו אשר דיבר עלי למור, אם ישמרו בניך את דחקם ללכת לפני באמת בכל לבבם ובכל נפשם למור, לא יקרת לך איש מעל כיסא ישראל, וגם אתה ידעת את אשר עשה לי יואב בן צרויה, אשר עשה לשני שרי צבאות ישראל, לאבנר בן נר ולעמסה בן יתר, ויהרגם ויסם דמי מלחמה בשלום, ויתן דמי מלחמה בחגורתו אשר במותניו, ובנעלו אשר ברגליו. ועשית כחוכמתך, ולא תרד סבתו בשלום שאול. ולבני ברזילי הגלעדי תעשה חסד, והיו באוכל שולחנך, כי כן קרבו אליי בבוחי מפני אבשלום אחיך. והנה עמך שמעי בן גרה בן הימיני מבחורים, והוא כללני כללה נמרצת ביום לחתי מחניים, והוא ירד לקראתי הירדן, וישב לו ואדוני לאמור, עם עמיתך בחרב, ועתה אל תנקהו, כי איש חכם אתה, וידעת את אשר תעשה לו, והורדת את צבתו בדם שאול. וישכב דוד עם אבותיו, ויקבר בעיר דוד, והימים אשר מלך דוד על ישראל 40 שנה, בחברון מלך 7 שנים, ובירושלים מלך 33 שנים, ושלמה ישב על כיסא דוד אביו, ותיקון מלכותו מאוד.